רציתי לשאול אותך בתור התחלה, באיזה שם נולדת? בשם יהודה, אבל במרוקו קראו לי ג'ודה. ג'ודה. כן. ושם משפחה? אברג'ל, היום אני ארבל. כן, מי עברת אתה או ההורים? אני עברתי בשנת 73 לערך, כלומר לפני 50 שנה. לפני 50 שנה, באיזה שנה עלית? ב-55. 55, מאיפה? מרוקו, מרוקו. בן כמה היית? בן 7, בן 7. מאיפה עלית במרוקו? בקזבלנקה. כן, תספר לי מה אתה זוכר מקזבלנקה. בקזבלנקה אני זוכר את תחילת לימודיי בכיתה א', למעשה שזה התחלת הלימודים שם, בבית ספר שזה של אליאנס, כן. אבל אולי איזה 3-4 חודשים בלבד, ואז עלינו לארץ. כלומר, אם זה התחלנו את הלימודים בסביבות חודש ספטמבר, בערך בדצמבר עלינו לארץ, הגענו ממרוקו לצרפת, כן. היינו במרסיי כ3 חודשים בערך, ובפברואר הגענו לישראל ב-55, כלומר ב-54 יצאנו ממרוקו, ב-55 כבר היינו בארץ, כן. בפברואר. הגענו למושב בנגב, רנן, ליד אופקים, ממש ליד כל הסביבה של גילת, מושב שובל וכל הסביבה פטיש, כל הסביבה של המושבים האלה. ומשם, אחרי מספר שנים, שנתיים וחצי לערך, עברנו לטירת כרמל, הייתה מעברה שמה. גרנו במעברה כ5 שנים. במעברה בצריפים כמובן, כמו כל אלה תושבי המעברה. ובערך ב-62 עלינו לשיכון, כן? למבנה של בלוקים. כן. ב-62, בשנת 72 עזבתי את טירת כרמל, הלכתי ללמוד בתדמור הרצליה, כן. טבחות, כשנה, לאחר מכן עבדתי בטבריה כשנתיים לערך, ומשם עברתי לעבוד פה באזור, בקיבוצים, בסביבה, במגדל העמק. כן. עכשיו אני רוצה שנחזור טיפה אחורה, כן. לקזבלנקה. מה הזיכרון ילדות הראשון שלך? הסביבה, שזה היה, אני זוכר את מבנה הרחוב, שזה מעין כאילו מוקף בבניינים, וזה כניסה דרך רחוב צר, שמצד ימין בתים, מצד שמאל בתים, ובהמשך הרחוב הצר הזה הייתה כניסה לאזור שאנחנו בו גרנו, יחד עם הסבים והדודים, והוא כמעין חצר אחת גדולה. כן. כן? שאנחנו, כמה שזכור לי היטב, גרנו בקומה התחתונה, בקומה העליונה, קומה שנייה, והסבים והדוד גרו בקומה התחתונה. מצד שמאל של המבנה, ככה זה הייתה חצר עגולה כזאת, מצד שמאל אני זוכר היו עוד דיירים שאני לא זוכר את שמותיהם ולא אותם עצמם, כי הייתי עסוק יותר בעצמי. יהודים? יהודים, כמובן. כל הרחוב היה כמו שקראו לזה בזמנו מלח. כן. שזה כמו גטו כזה, לא גטו, בדיוק היציאה והכניסה חופשית. כן. אבל שכונה. אבל השכונה הייתה יהודית בלבד, כל הרחוב, הכניסה הזאת. כן. כמובן יציאה מהשכונה, היינו יוצאים, אם זה לים, בעיקר כמרוקאים מקוריים, לצדיקים. לצדיקים. אז אני זוכר, למשל, היינו פעם בצדיק אחד שקראו לו רבי יחיא אל-חדר. מה זה אומר? רבי יחיא הירוק. כי הייתה מעל הקבר שלו כיפה ירוקה. אז זה אני זוכר את המקום הזה, עם האוטובוס שהגענו אליו לשם, והאוהל שהקמנו שם, יחד עם הסבים והדודים. לאמא שלי היו 2 אחים והיא, ולאבא שלי היו 3 אחים, משפחות לא מרוקאיות, אלא אשכנזיות יותר, של 3 ו4. כן. והיינו מגיעים כל המשפחה לשם, לרב, לצדיק הזה. פעם בשנה, אני לא זוכר בדיוק באיזה תקופה זה היה, אם זה היה בסביבות המימונה, או אחרי פסח, או בסביבות שבועות, אבל משהו בקיץ. באזור הזה, באזור של האביב קיץ. כן, אביב קיץ, כן. זה היה סביב ההילולה שלו? כן. הייתה היום ההילולה שלו, זה לא היינו רק אנחנו, היו 10 משפחות שם שמגיעות,
מקזבלנקה? כן. כי זה לא היה רחוק, אני לא יודע איך להגדיר את המרחק, אבל לא היה רחוק. כן. היינו מגיעים לשם עם אוטובוסים, כל המשפחות, יושבים באוהל, כרגיל, על האש, וכל מה עושים? השמחה והפייטנות. שני הדודים שלי מצד אימא שלי היו פייטנים בבית כנסת. אז הם ממש נתנו קטעים יפים אתה זוכר משהו? מה הקטעים? יותר מאוחר אני זוכר כאילו השירים של רבי יהודה הלוי, כמו ושל רבי אלקבץ. אתה יכול לשיר לנו משהו קטן? לא בדיוק. לא, דרורי קרא לבנעים ותבין צורכם כמו בבת, אבל בפיוטים ככה ממש. וכמובן כשהיו אירועים בתוך המשפחה, אני זוכר זה היה בר מצווה של אחי הגדול שהיום הוא המנוח זיכרונו לברכה. הוא היה יליד 40 בשנת 53 לערך, אני הייתי אולי בן 4, 5, 6, משהו בגילאים האלה. אני זוכר את הבר מצווה שלו עם הרבה אורות ושמחה וצהלולים כמובן. כן. זה קצה קצהו של זיכרון. אני זוכר גם מקרה אחד ממש כאילו זה מצולם אצלי במוח. הייתה לוויה של איזה מישהו ואני זוכר ברחוב עברו עם האלונקה כשמישהו שנפטר עליה, אבל לא הבנתי במה מדובר, בכלל לא. זה בדיעבד הבנתי. כן, בדיעבד, רק מעלים זיכרונות. כמובן האחים שלי יצא שהם נסעו לטיול במרוקו לשורשים. כן. האחים היותר גדולים. אני פשוט לא נסעתי בגלל שאין לי מה לראות במרכאות. אז קצת, אבל סיפרו לי שהם היו במקום איפה שגרנו. סיפרו על המקום שעדיין לא ממש כמו שהיה. כמובן כל הבתים האלה פונו. כן. והסביבה קצת שונתה, נבנו בניינים חדשים, והרבה השתנה. המון השתנה, כי המבנים היו עתיקים וצפופים, ויכול להיות, היום קזבלנקה נחשבת למקום די תיירותי. נכון, נכון. וכשאתה אומר לי שהייתה בר מצווה, היא הייתה איפה? בבית? בחצר, כן. בחצר, כן. החצר הייתה גדולה, משהו, בוא נאמר, איזה, אני מעריך, לפי הדמיון שלי, אולי איזה קוטר של איזה 20 מטר, משהו כזה ענקית, ממש, כי היו בתים ממש מסביב, סביב, גם בקומה התחתונה, גם בקומה העליונה. ומה עוד עשו בחצר? עשו חגיגות? חגיגות, וכמובן היו יושבים כל המשפחות בשעות אחר יום עבודה, כשהאבות הגיעו הביתה, האימהות כל הזמן עקרות בית. כן. הם לא יצאו כמובן לעבוד, האימהות, ומה ילדים, גידלו ילדים וזהו. וכביסה ובישולים והכל, כשהאבות היו מגיעים אחר הצהריים בשבילות 5-6, אז היו יושבים, היו אוכלים גם ביחד בחצר. כן. כן? כמובן מדי פעם כשערבי שבת, אז היו יושבים כל משפחה בבית שלה. הבית של הסבא שלי והסבתא שלי ממש היו הבתים היו די גדולים, ואז היינו יושבים יחד כל המשפחה. למעשה, מה זה משפחה? לאמא שלי היה אח אחד שהוא היה נשוי עם ילדים, האח השני היה רווק שהתחתן רק בארץ. זה כל המשפחה מצד אמא שלי, שהיינו גרים שם, בחצר הזאת. ובמה עבד אבא? סנדלר. סנדלר שמה במלח או? לא, מחוץ למלח היה סנדלריה של צרפתי, מרוקאי, כלומר, אבל השם שלו עדיין זכור לי, פונטיין, קראו לו. והיה סנדלריה שמה שלראשונה הם יצרו סנדלים. וזה היה ממש אטרקציה בזמנו, כשאבי התחיל לעשות את זה שם. וזו הייתה הסיבה שעזבנו את המושב בארץ, כי לא הייתה לו עבודה שהוא ממש מקצועי בה, אלא נתנו לו פלחה. לגדל בוטנים, תפוחי אדמה ולול וכדומה, והוא לא הסתדר עם זה, והגענו לטירת כרמל, שהייתה קרובה לחיפה, ואמרו לו בחיפה, יש שפע של עבודה בסנדלרות. ובאמת הוא עבד עד שהוא נפטר, והוא נפטר בגיל מאוד צעיר, בגיל 50. בשנת 72 הוא נפטר,
ומאז שהגענו לארץ הוא עבד כל חייו בסנדלרות. בסנדלרות. איך אתה זוכר את השבתות? זה כל המשפחה ביחד. כן. אנחנו 5 אחים ו2 אחיות. כן. ותקופת מה של איזה 2-3 שגרנו בשיכון, גרה איתנו גם הסבתא, האימא של האבא. אחר כך היא עברה לגור אצל האח השני שהוא היה גר בכפר אביב ליד אשדוד. והשבתות היינו כמו שאומרים את הסלון, פתחנו שולחן ופיוטים של ערב שבת, אשת חיל ושלום עליכם מלאכי השלום, זה כמובן, זה היה החובה, כן. פיוט, ובסיום ברכת המזון כנהוג, זה היה פחות או יותר ממש סטנדרטי, כמובן הלכנו לבתי כנסת בעיקר שישי שבת, אבל כשעשיתי בר מצווה הייתי הולך כל בוקר תקופה של איזה 5 שנים עד שהתחלתי לעבוד. התחלתי לעבוד בגיל 16 כי זה היה נוהג. כן. ואז הפסקתי את הבוקר, הייתי הולך שבתות. כיום אני קצת פחות בקטע הזה של בתי כנסת, הולך בעיקר חגים או אם יש אזכרות של בני משפחה. כן. ושבתות במרוקו, חגים במרוקו? לא כל כך זכורים לי, לא כל כך זכורים לי. מה שאמרתי לך זכור לי זה המקרה של ההילולה הזאת של הרב. כן. זה בעיקר מה שאני זוכר, ממש יש לי את התמונה בראש. כי בגילאים האלה אני עוד זוכר את המבנה של בית הספר עצמו, כשישבנו היה כמעין אמפי כזה ממש מדורג, והיינו יושבים בשורות, ככה תלמידים, הכיתות הראשונות היו יושבים ממש בסוף. למעלה לגמרי, אני עוד זוכר את המדרגות כלפי מטה, וככל שיורדים למטה, אז זה הכיתות הגבוהות יותר, שהן קרובות למנהל ולמורים, וזה להכרה הראשונה. זה אני זוכר. בית ספר גדול? כמה שאני זוכר אותו, כן, גדול. אני מעריך שהיו 100 ילדים, וזה למדו בזה יהודים, שלא למדו בחדר, אצל כאילו לימודי תורה בלבד, אלא למדו בשיטה של אליאנס, שזה ממש מורים בצרפתית, למדו צרפתית ולימודים כלליים כמו מתמטיקה וכדומה. אני למעשה הצלחתי את החודשיים 3 הראשונים, אז לא הספקתי שום דבר. הצרפתית שלי ממש על הקצה. אני קצת מקשקש, אבל לא יותר מזה. האחים הגדולים יותר מדברים צרפתית. מדברים כי הם למדו באליאנס כמה שנים. כן, כי הם למדו כמה שנים. ואיזה שפה דיברתם בבית? ערבית, מרוקאית. ערבית מרוקאית? כלומר, ערבית יהודית. זהו, היה הבדל ביניכם לבין... כן, ברור. היום אם אני שומע למשל בטלוויזיה במרוקו, קריין מרוקאי, אני לא כל כך מבין. כי המרוקאית יהודית הייתה שונה לגמרי. מה זה שונה? היא דומה, אבל שונה. כן. מתי אתה זוכר פעם ראשונה ששמעת את המילה ישראל? לא כל כך ששמעתי, אבל כשהגענו לארץ במושב, ואני עוד, יש לי את הזיכרון הזה שמצאתי איזה דף של ספר ברצפה, ובדיוק התחלתי ללמוד את האותיות האלף בית בכיתה א', ממש, הייתי בכיתה א', אחר כך עליתי ישר לכיתה ג', כי כבר הייתי בן 7, אז עליתי ישר לכיתה ג' בגיל 8, אז בכיתה א' ב' כזה משולב במושב, נתקלתי בדף נייר שהיה כתוב עליו שיר, שעדיין אני זוכר את המילים שלו כאילו חרוטים לי בזיכרון. אל נא תאמר הנה דרכי האחרונה של הפלמח. זה היה חתיכת דף, שזה ממש מרגש אותי, כי זה כל כך בזיכרון חזק, ואז משם התחלתי, ועד היום, ללא הפסקה, אני קורא ספרים. כמובן היום בשמיעה, אבל עד כל זמן שראיתי, אין דבר כזה שלא יהיה בבית שלי ספר לקריאה, יום עד היום. אז אתה קורא בעצם בעברית, והשפה שלך היום היא עברית לחלוטין. ועם ההורים באיזה שפה דיברתם כשעליתם? כמובן ערבית מרוקאית, מרוקאית יהודית. כן. אבל לאט לאט התחלנו לדבר איתם בעברית ומענו במרוקאית, ואת יודעת איך השיטה הזאת עובדת. שהאבא אומר את המילה בערבית, מרוקאית, כן. אנחנו עונים לו בעברית, לאט לאט אחד מבין את השני, וזהו. לא היה אולפן שההורים ילמדו בו את העברית,
אבל לאט לאט הם למדו את המילים הבסיסיות, בוא נקרא לזה ככה. בארץ אמא עבדה? לא. לא. לא, האמא לא עבדה, האבא עבד בלבד. כן. פרנס אותנו, משפחה בת 9 נפשות, זוג הורים ו7 אחים, ולאט לאט ממש התחיל אחד אחד לצאת. כשהגיע לגיל, אני יודע, אחרי שירות צבאי, אם זה הבנים, אני לא שירתי בצה"ל בגלל קוצר ראייה מאוד גבוה, וזה, התוצאה הסופית היא עיוורון כתוצאה מקוצר ראייה מאוד גבוה, זה היה לי היפרדות רשתית. כן. בניתוח לתיקון לא הצליח, ואז אני היום לא רואה כלום. אבל עבדתי כטבח במשך איזה 30 ומשהו שנה, ונהגתי והתחתנתי, ילדים, כולם עם תואר אקדמאי, כן. כולם הורים לילדים, ותודה לאל, הכל בסדר גמור. כן. אז אתם בעצם יצאתם מקזבלנקה באונייה לצרפת? כן. אני זוכר, קראו למקום קונדרנס. אני לא יודע מה פירוש המילה, אבל זה כמעין מחנה מעבר. כן. שהיה במרסיי. אני זוכר את התקופה, זו הייתה תקופת חורף קשה מאוד, וזה ללכת בשלג. הלכתי עם אחי היותר גדול, אני עוד זוכר את זה, שהלכנו בקור, ברוח החזקה ובקור המקפיא, ולפעמים היה גם שלג, היינו גרים באוהלים שם, והגענו למקום לאיסוף מזון לקחת, כי לא היה מטבחים לכל אחד. גרנו באוהלים, זה מחנה מעבר, תקופה של איזה חודש, אולי אפילו קצת יותר, גרנו שם, שהינו שם, ומשם הגענו לארץ, גם כן באונייה, כלומר באונייה ממרוקו. אני זוכר את ההקאות של האנשים. אתה גם? לא זכור לי, יכול להיות שכן, לא זכור לי, אבל זכור לי שהרבה עשו את שלהם ככה לידינו, לתוך איזה דלי, ומשם, ממרסיי, גם כן אונייה לארץ, הגענו לנמל חיפה, משם הסעה ישר למושב בנגב, מושב רנן. אתם ידעתם לאן אתם מגיעים? לאיזה מושב? לא, כמובן רצינו להגיע לארץ ישראל, זה היה הנקודה. כן. שלא היה חשוב, ארץ ישראל קודם כל זה היה בראש המחשבה שלנו, של ההורים כמובן, כן. אנחנו האחים לא היינו שותפים לעשייה הזאת, ואני חושב שההורים פשוט אהבת ארץ ישראל, זה מה שהיה מקודש אצלם, ואיך שהגענו לארץ אחרי 3 חודשים, 4 חודשים, אחי הצעיר נולד, הוא לא הכי צעיר, קראנו לו ציון, על שם ציון בארץ ישראל. כן, זאת אומרת, אמא בעצם עשתה את המסע הזה בהיריון. כן, הוא כן. נוצר במרוקו, נולד כן. בישראל. כן, כן, עבר בצרפת והגיע לישראל. וכשהגעתם, היו לכם פה קרובי משפחה? לא, הגענו יחד עם האחים של אבא שלי, כלומר עם אחיו ואחותו, שגם נשואים עם ילדים. אחותו השנייה עלתה לארץ שנה אחרינו, הגיעה למעלות. כן. אבל אנחנו כולנו הגענו למושב רנן, משם אבי לא רצה להמשיך להיות במושב, הגיע לטירת כרמל, האח שלו ואחותו הגיעו למושב אחר, מושב כפר אביב, צמוד לאשדוד. כן. והבנים ממשיכים, יש לו עוד 2 שם ממשיכים במושב, בנים ממשיכים. כן. גם מצד האחות וגם מצד האח. אנחנו בעצם, לא. אתם לא. אתם בעצם עליתם צפונה, טירת כן. כרמל, כדי לגור קרוב לחיפה. שמקום עבודה. כן. זה מה שהיה חשוב לפרנסה. ואיך זכורה לך הקליטה? זאת אומרת, אתם הרגשתם קשיי קליטה, הרגשתם שמחה על ישראל, איך? המשפחה כמובן במושב הייתה קצת בעייתית, כי לא הבנו שום דבר בנושא חקלאות. כן. כמובן הסתמכנו יותר על המדריכים שלנו, שעשו איתנו חלק לא קטן מהעבודה. אנחנו האחים עזרנו כמיטב יכולתנו, כלומר היותר גדולים. האח הגדול שלי היה בן 15, כן? האחות היותר צעירה ממנו הייתה בת 11, אחר כך היה אחי בן 9 ואני בן 7 וכן הלאה. אחריי היינו כמעט 2-3 הפרש בין אחד לשני, והם גם כן לא מצאו את עצמם בקטע הזה. אני זכור לי שמדי פעם שלחו אותי לצרכניה
להביא אולי לפעמים לחם, חלב, משהו כזה, שזה לא היה רחוק. כי המושב היה בנוי כמעין מרכז, ורחובות יצאו ממנו, רחובות, נקרא לזה כך. משהו, כמה בתים מכל צד, כאילו, בכיוונים שונים. ומה שזכור לי במושב, שעליתי על... הייתי הולך יחף כמובן, כמו כל המושבניקים. עליתי על זכוכית, ויש לי צלקת שעד היום, ברגל עד היום היא מובנת ומודגשת. מזכירה לך את המושב. כן, בהחלט. כי במושב היינו ממש, היינו עושים, אני זוכר את הקייטנות שהיו במושב, שעשינו אותן במושבים סמוכים, לא במושב עצמו. כן. הרי היה מעין מספר מושבים יחד, שזה היה כאילו שייך לאותו מועצה, אז שקראו לזה מועצות מקומיות. אני חושב היה מושב רנן, מושב פטיש, מסלול, ממש מספר מושבים שם. כן. אז הייתם ככה ביחד, ואז עליתם לטירת כרמל, ואתה זוכר את ההורים מדברים על הקליטה? זאת אומרת, אתה היית ילד בטח חוויות? כן, היה להם קושי לא קטן. כן. כן, במושב. כשהגענו למעברת טירה, אז הקושי היה המיקום. לא העבודה לאבא שלי הייתה עבודה ובשפע. פרנסה, תודה לאל, לא חסרה, אבל לא מעל לצרכנו, לצורך שלנו. מה שהיה יפה בכל הקטע, כשהיינו במושב, אז באחד העבודות אבא שלי קיבל איזה עז. וכשהגענו לטירת כרמל, רכשנו עוד עז אחת. ואחרי מספר שנים היה לנו ממש עדר קטן של איזה 20-30 ראשים. במעברה גידלנו אותם, האחים, כולנו. כן. היינו יוצאים איתם ככה, לא למרעה כשהם חופשיות, אבל היינו עם רצועה, כמו כלב כן. מחמד. היינו יוצאים איתם, גדלו והמליטו וגדלו והמליטו, והיה ממש, כמו שאומרים, ילדות נפלאה. נפלאה, ומה אתה זוכר ככה ששמעת מההורים מה היו הנקודות הקשות? אתה אומר המיקום. המיקום זה היה צריף בגודל אולי קצת כפול מהסלון הזה, שגרנו בו 9 נפשות, שזה לא מאוד קטן ולא מעט אנשים. כן. זה היה מאוד קשה. אחרי איזה 2 נתנו לנו עוד צריף אחד שהתפנה, אז היינו בשני צריפים, אז קצת התרווחנו קצת, אבל היה מאוד צפוף. וכמובן, לא חשמל, לא מים זורמים, לא... ממש תנאים בסיסיים לא היו, אבל הסתדרנו. 5 שנים. גרנו בתנאים האלה, יחד איתנו גרו עוד לא מעט אנשים במעברה. ממרוקו או ממקומות אחרים? גם ממרוקו, רובם ממרוקו, אבל היו גם מספר אנשים לא ממרוקו, היו בעיקר קראנו להם רומנים או פולנים, כי לא ידענו אולי יכולים להיות הונגרים, יכול להיות צ'כים, רוסים, אבל מה שידענו זה או פולני או רומני. כן. כי זה פחות או יותר היה בשבילנו לא מרוקאי. כן. היו כמובן גם עיראקים, בטירה יש הרבה עיראקים, כן. טירת כרמל. וזהו, מרוקאים עיראקים ורומנים פולנים. זה פחות או יותר היה הבסיס של טירת כרמל. היום כבר יש שם גרוזינים ויש רוסים ויש כל מיני... כן, כן. ואז עליתם בעצם לשיכון. לשיכון, שזה היה בדיוק מול מפעל אוטוקרס, אם אתם יודעים, שייצר את מכוניות הסוסיתא. כן. אז ממש, היינו ממש קרובים במרחק של מעבר כביש. כן. מהמפעל, מפעל ענק. יצא לי לעבוד שם איזה 3 שנים כפקיד טכני. כן. כי זה מה שלמדתי בבית ספר, הרי בתיכון היה אפשרות ללמוד 2 מקצועות. או להיות מסגר, זה הבנים, והבנות למדו על מכונת כתיבה ומשרדאות. כן. אני, בגלל הקוצר ראייה שלי, הייתי עם משקפיים די, ממש די רציני, אז לא יכולתי לעבוד במסגרות, אז למדתי משרדאות, ואז הייתי פקיד טכני. אחרי איזה 3 שנים שעבדתי באוטוקרס, הרגשתי את עצמי שזה לא, אני לא ממצא את עצמי, רציתי לעשות איזה משהו. על לעשות משהו הלכתי ללמוד טבחות בתדמור בהרצליה. וכולם במגדל העמק למדו בבית ספר מקצועי? האחים?
האחים והשכנים, זאת אומרת, האפשרות הייתה כן, בעצם... כן. היו מקרים מיוחדים, אני עוד זוכר מבית ספר, שזה אנשים עם בסיס טוב של כלכלה, כן. ששלחו את הילדים לחיפה להשלים י"א י"ב. לעשות בגרויות. כן, ולעשות בגרויות. אבל הרוב, כמה שזכור לי מהכיתה, אני זוכר שנפגשנו אחרי איזה 30 שנה, כן. כולנו כבר היינו הורים וסבאים גם, לא מעט, ועם קרס לא קטנה כולנו. ומה שאני זכור לי שאולי שניים, היינו כיתה ח'1, ח'2 בבית ספר יסודי, שנפגשנו, היו שניים שהיו עם מקצועות אקדמיים. אחד היה מהנדס ואחת הייתה רופאה. זהו, משתי כיתות של סך הכל כ-60 ילדים, היו שניים עם מקצועות ממש. השאר היית שומעת זה נהג מסעית, וזה היה, אני הייתי אז טבח, למדתי טבחות והייתי טבח. אחד עשה כל מיני עסקים של יבוא וייצוא. כלומר לא, זה חלק הלכו לקיבוץ, חלק הלכו למושב, וזהו. כן. אז הקליטה, אבל היית מגדיר אותה, איך היית מגדיר את הקליטה? מבחינתי כילד, הייתה לא בעייתית בכלל. והאחים הגדולים ממני? גם. כולנו אחים, כולנו למדנו, וכולנו מקצועות יצרניים, כל האחים. האח הגדול היה במפעל ייצור, האחות היא הייתה מורה לתפירה, השלישי נגר, שזה מעליי, אני הייתי טבח, הצעיר ממני היה מסגר, והצעיר ביותר חשמלאי, והצעירה ביותר מורה. עד היום היא מורה בבית ספר. מורה. לחינוך מיוחד. ואיזה ערכים אתה מרגיש שאתה מעביר לדור הבא, שאתה קיבלת כילד להורים יהודים מרוקאים? מוסר עבודה. מוסר עבודה. זו נקודה, אני ממש משריש את זה לילדים ואומר להם, זה הדבר הכי חשוב בחיים, מוסר עבודה. אתה במקום עבודה, שאתה מסופק ומרוצה ממנו, תיתן את הנשמה עבור המקום. לא להגיד, לא, אם הוא טוב, אז הוא טוב. אם לא טוב לך, זו זכותך המלאה לחפש לך מקום אחר. אבל אתה תעבוד לפרנס את המשפחה שלך. כן. וזה מאוד חשוב. זה דברים ככה שהרגשת. והילדים שלי, תודה לאל, בדיוק בכיוון, אחד מהנדס, אחד כלכלן, אחת משאבי אנוש, ואחת עשתה בגרויות, ואז היא עובדת במזכירות. מזכירות. ואתה מרגיש שזה גם ערכים ככה שקיבלת בבית אבא? כן. אצלי ההורים, זאת אומרת, לא היו פזרנים, כמובן כי לא היה. היה בשביל, כמו שאומרים, לחיות. ובעיקר אצל מרוקאים הייתה את הנקודה הזאת, לחיות את היום. מחר ויביא את שלו. מה זה אומר לחיות את היום? זאת אומרת, האמא הייתה יוצאת, אני יודע, בשעות לפני הצהריים, יוצאת לשוק, בטירת כרמל הייתה יוצאת לשוק, לקנות את מה שצריך לקנות. אני יודע אם זה עוף, אם זה בשר, דגים, הכל לאותו יום, ואולי קצת למחר. לא מקרר, רק כשהגענו לשיכון, כמובן היה לנו מקרר בגובה כזה קטנצ'יק, כי זו הייתה האופציה היחידה שהייתה לנו, ועד למקרר היינו משתמשים עם ארגזי קרח, בעיקר במעברה, כי לא היה לא חשמל, לא מים זורמים ולא שום, אפילו השירות היו במרחק לא קטן, וזה קצת הייתה בעיה, בעיקר בלילה, בחושך, כשבמעברה בקושי היה פנס אחד, היה פנס בודד בקצה שכונה, בקצה מעברה. כן. ומה הייתה מבשלת? הכל. אצל המרוקאים יש, אצל המרוקאים, אני חושב, אצל הרבה עוד אחרים, הרבה חלקי פנים של פרה. לב וכבד, טחול, היו מבשלים את הקיבה, היו מבשלים את ממש כל החלקים, לא הייתה זה. כמובן, לא הכל כשר, זה מובן מאליו, אך ורק. לא הדלקנו אש בשבת. עד היום אנחנו לא מדליקים אש בשבת. אמנם אני נוסע, וזה, אנחנו נוסעים, הולכים לבריכה או לים, אבל לא מדליקים אש. מדליקים חשמל, טלוויזיה, אבל אש זה טאבו.
ואצל כל האחים עדיין אותו דבר, לא מדליקים אש עד היום. כן. לא שבעיה, אבל ככה גדלנו, אנחנו ממשיכים. הילדים שלי יעשו כרצונם. כן. ואיזה עוד מנהגים נניח אתה מרגיש שאתה משמר מבית האבא? עד היום אני חובה לערב שבת לברך על היין ועל הלחם. כן. כן. חובה, גם אם אני רק לבד, אני ואשתי, וכשהילדים כמובן נמצאים, חייבים לפני שאוכלים לברך על היין, ברכת הגפן, והמוציא לחם מן הארץ, חובה. כן. זה מנהג שאצלי קיים כל החיים, עד היום. ויש איזה מנהג ככה שאתה מרגיש שהוא באמת ייחודי למשפחה או לשכונה או לעיר שלכם? ייחודי למשפחה, אני חושב, זה הקשר בין האחים, שהוא לא מתנתק. עד היום אנחנו אחים, אחד לשני, אחים, כמו שאומרים. לא לשם האמירה, אלא ממש, כשצריך עזרה אחד לשני, מגישים בלב חפץ, בלי בעיה. אז זה מנהג, וכמובן אחד הדברים, מעולם, אבל מעולם לא יצאה מילת גנאי לאחד מבני המשפחה. אין דבר כזה להגיד לאחד האחים טיפש, מפגר, מטומטם. בחיים לא, וגם הילדים שלי מעולם לא אמרו את זה, לא אחד לשני ולא לילדים שלהם. כן. וזה, מאחר וזה ככה הגיע מהקללה הכי קשה שהיינו מקבלים מאמא שלי, במרוקאית, פירוש מילולי, ימותו אויביך. תן לי את הפירוש, תן לי את המילה במרוקאית. ימותו עדיינק. כן. ממש. זו הייתה הקללה הכי קשה, וזה לא קללה, לא קללה. אבל זה אני זוכר את זה מצוין. איזה עוד פתגמים היו לאמא? אני זוכר משהו שמישהו על מישהו שקרן, אבל זה, את מרוקאית מבינה? לא, אתה תגיד לי במרוקאית ואז את הפירוש. אז אני אגיד לך. هذا هو القدوب المفلق تحت البطاء ובקז'ית מעלק. מה פירוש? זה השקר הכי מופלג שיכול להיות. הרי בזמנו היו שמים את השמן בקדים של עור ותולים את זה בכדי שלא יגיעו לזה עכברים או דברים כאלה. כן. אז אומרים, הכד נפל והשמן נשאר תלוי. זאת אומרת, זה שקר הכי מופלג שיכול להיות. וזה אני זוכר את זה גם במרוקאית בצורה הכי... כן. ובאיזה הזדמנות אומרים את זה? למי אומרים את זה? כשמישהו שקרן ממש, אתה יודע שהוא משקר, שהוא מספר, אני ואני ואני ואני, כן. אז בינינו האחרים אומרים, זה השקר המופלג, כמובן אומרים זה מרוקאית וזה מצחיק ונחמד, כן. זה השקר המופלג שהכד נפל והשמן נשאר תלוי. כן, זה נהדר. ומה עוד? מה עוד? ויש, אני לא ממש זוכר הרבה, אבל זה... איזה ברכה של אמא, שאמא נותנת ככה לפני שיוצאים לדרך. כשהיה איזה משהו של מקרה ממש כאילו קשה או משהו כזה, אז אני זוכר את אבא שלי היה אומר, הרדת אל-ולידין. מה זה אומר? ארץ האבות, כאילו יגן עליך, ארץ אבותיך. מתכוונים לישראל כמובן. כן. אז זה אני זוכר. הרבה יותר לא כל כך זכור לי. אולי סגולות נניח לשמירה? סגולות לשמירה, אני זוכר כשהיה לי בר מצווה, ואז קנו לי טבעת, זהב, כמתנה לבר מצווה, ההורים. כן. והייתה לנו בחצר מין כיור כזה ענק עם ברז, שם שטפנו פנים, קצת ידיים, קצת רגליים, פעם בשבוע היינו מחממים מים למקלחת. כן. כי זו הייתה האפשרות היחידה במעברה. ובאחד הפעמים, תוך שטיפת ידיים, עפה לי הטבעת ונעלמה. ואז אימא שלי אמרה, חבל, וזה היה מאוד יקר כמובן בזמנו, אז הזמינה איזה מישהי שעשתה איזה משהו עם עופרת במים, כן. קוראים לזה שחור, משהו כזה במרוקאית, כן. כאילו לגלות איפה זה יכול להיות, איפה נעלם, עד היום לא מצאנו את הטבעת. לא מצאתם. לא. אבל היא הרוויחה. כן, אבל כן, מה שכן, אחרי זה, לפני כ5-6 שנים, במתנ"ס מגדל העמק, בספרייה, התקיים הנושא הזה של כתיבה יוצרת. והיינו קבוצה של אנשים עם מוגבלות, יחד עם אחרים,
שכתבנו סיפורים. וכתבתי על זה סיפור, אבל קצת שונה, של זהב, וסיפור קצת דומה, כאילו של אובדן ושל מציאה, אבל. כן. זהו. והאישה שהגיעה עם העופרת ועשתה את הטקס שחור, היא הייתה מהאזור? כן, כן, אחת מהתושבות המעברה בטירה. כן, שהייתה עושה ככה לכולם? כן, כן, בכדי להוריד במזל הרע ונגד עין הרע וכל מיני דברים כאלה, שאני כמובן בתור ילד, 7, 8, 9, לא הבנתי מזה מאומה, אבל בדיעבד ידעתי בדיוק מה עשו, כשלקחו את העופרת, שפכו על זה מים, אני יודע, אמרו צורה, לא צורה, אז זה, קישרתי את זה לא באותו מצב, אלא הרבה אחרי, כשאני כבר אמרתי לך, קריאה אצלי זה דבר מהותי ביותר בחיים, עד היום. כן. ואיך שהתחלתי את הספר הראשון, לא הנחתי עד היום ספר מהידיים. כן. אז ידעתי גם כן על סיפורים כאלה, ואז אמרתי, אני זוכר את המקרה הזה. כן, כן. של הטבעת. כן. שבעצם לא מצאתם עד היום. לא, עד היום. אם נלך עכשיו למעברה שהיא כבר כמובן לא קיימת, אנחנו הולכים מדי פעם לטירת כרמל, כי אבי קבור שם, ואז עוברים במקום שהייתה המעברה, כי היום איננה, שהכל מתחיל להרים מגדלים לגובה. בטח. בטח אי אפשר לזהות את האזור. אבל את הסביבה אני מכיר, איך אומרים, בעיניים עצומות. כן. כן, גרנו שם, ומשחקים במעברה, כמו שאמרתי, לאור פנס, שהיה רק בקצה השכונה, בקצה המעברה. שיחקנו כל האחים, חברים מהשכונה. כן, הייתה ילדות יפה, נפלאה ממש. ספר לי קצת על המימונה. מימונה זה, עד היום אני ממשיך לעשות מופלטות לילדים, שהם באים באופן קבוע. בזמנו הם מגיעים גם כן חברים מהקיבוצים, שהיו מגיעים. המימונה בבית, כמובן, אחד הדברים החשובים זה היה עוגיות הכשרות לפסח, שזה מקוקוס, בוטנים, כאלה שקדים, והיו מכינים אותם כבר במשך החג, ובחג, בערב המימונה, היו עושים את המופלטה, שזה ממש חובה, שנשארה עד היום אצלי כמסורת, ואני ממשיך לעשות אותה עד היום. כן. כי אני במקצועי טבח, אז אין לי בעיה בלעשות את זה. עד היום אני מבשל ואופה וצולב ועושה הכל. כן. אז זה זכור לי, המימונה תמיד זה היה ממש חגיגה עם השכנים והקרובים וחברים, ולהורים שלי, לאבא שלי היו חברים של הלומדי, שהיו הולכים לבית כנסת ביחד. כן. אז כל אלה יושבי בית הכנסת היו חברים. אוטומטית. אם בבית כנסת היו 20 אנשים מתפללים בשבת, אז כולם היו חברים. אז אחד הלך לשני, אחד הגיע לשלישי וכן הלאה וכן הלאה, ובמימונה עברנו מאחד לשני. כן. האימהות, זה ממש עבדות לנשים, האימהות היו ממשיכות לעשות את המופלטות, והבעלים עם הילדים הקטנים היינו מסתובבים מבית לבית, מפה לשם, לשכן, לקרוב, איזה 5, 6 בתים, 7 בתים, וזה היה מנהג קבוע. הייתה לכם איזו ברכה? במימונה שאבא מברך או? ברכה ממש, אני לא יודע מה שכן, היו, עם הדגים היו שמים על השולחן ופולים בתוך קמח. זה אני זוכר שהיו שמים פול ירוק. ירוק. כן, זה אני זוכר. אני לא עושה את זה היום כמובן. מה שאני עושה היום, אשתי מכינה עוגיות כשרות, קוקוס ובוטנים. אני עושה מופלטות ושם פיצוחים על השולחן. כן. והשכנים באים גם היום? כמעט ולא. זה 2-3 האחרונות לא. לא. אבל לפני כן היו מגיעים, לא שכנים, היו חברים מגיעים. כן. או חברים של הבנים. גם כן הגיעו. כן. 2-3 האחרונות כמעט ולא. כן. כי אשתי הפסיקה לראות לפני איזה 4-5 שנים. אז זה כבר היה קשה לה להתנהל. אמנם אני עשיתי את המופלטות, אבל היא הייתה עושה את העוגיות, מכינה את השולחן והכל. אז ככל שהקושי גדל, כך באו פחות. כן. אבל הילדים מגיעים. עם הנכדים, בכיף, יושבים ביחד, תואמים מכל מה שנמצא. כן. אני רוצה ככה לשאול אותך, באמת לסיום, זה פרויקט שהוא רב דורי. אנחנו רוצים שגם הילדים והנכדים יצפו.
אבל גם באמת כל דור ההמשך. יש איזשהו מסר שחשוב לך להעביר בעקבות באמת כל העלייה לישראל וכל מה שלמדת מהדבר הזה, משהו שככה חשוב לך להעביר? דבר חשוב מאוד זה קודם כל בין הילדים שלי, כן? וכמובן הסביבה שלהם, אבל בעיקר ביניהם. אחוות אחים. כמו שהייתה אצלי ואצל ההורים שלי, כי ההורים שלי אירחו את האחים שלהם והם התארחו אצל האחים. אני זוכר לא פעם ולא פעמיים נסענו לכפר אביב לאחיו ואחותו, ולא פעם ולא פעמיים למעלות לאחותו השנייה של אבא שלי, והאחים של אמא שלי למעשה היו גרים גם במגדל העמק, אז ככה היינו הרבה מגיעים למגדל העמק מטירת כרמל. כן. אז האחווה בין האחים של ההורים הייתה ממש אחדות מאוד חזקה ויפה. זה עבר אלינו, אנחנו היום, זה עובר לילדים שלי, וזה מה שאני מבקש מהם, שימשיכו ביניהם ויעבירו את זה גם לילדים שלהם, שזה הנכדים. יש הנכד הגדול שלי, הוא היום בן 17, כן. ואחד הנושאים הכי חשובים זה ביקורים. אצלי בשבת, כל שבת באופן קבוע, חוץ ממקרים שהם באים בשבת לארוחת ערב, כן. בשבת בשעת אחר הצהריים, כוס תה עם עוגה, יושבים, מפטפטים, מקשקשים, כולם, הילדים, הנכדים, כולנו יחד בכיף. כן. ויש ככה לסיום עוד משהו שאולי לא שאלתי וחשוב לך לספר לנו? אני אספר משהו אישי. כן. אני כאדם עם מוגבלות, ואני יודע שהמוגבלות היא לא מגבלה, כי אפשר לעשות הכל. ואני היום עושה הכל, חוץ מאשר לנהוג. כן. אני עושה הכל. אני יכול, כלומר, לא לשקוע בתוך המגבלה שלי ולהגיד אוי לי, אוי ואבוי לי, אלא לצאת לעולם, לחיות, לראות את העולם, להסתובב, לטייל. אני יוצא לטיולים של הספרייה המקומית ושל המתנ"ס. אני יוצא עם הילדים לטיולים, אם זה לחוץ לארץ אני יוצא איתם. אנחנו, כלומר, אני ואשתי, כשאני אומר אני, סליחה שאני מפריד, אבל אנחנו, אני ואשתי יוצאים, אין לנו בעיה. כלומר, המסר שלי לאדם עם מוגבלות, אין מוגבלות.